היי חברים, מה קורה? זה אני פאול, ואנחנו היום בפרק השני של ה-NDUC. אנחנו פה התחלנו מיינינג עם כמה תפוחים יש לך? אני כרגע עם 6 תפוחים ואתה עם 7. 8, כן, וואו, די הרבה. אוקיי, זה מעולה, כן. אז אנחנו רוצים למצוא גולד, ואני כבר הבאתי 2.5 לבות. אני באתי לב, אבל לא נורא, אם תאכל גפל אחד, אז יישאר לך חצי לב, ככה שהכל בסדר. אבל אם אתה מאבד עוד לבבות, זה כבר נורא. אוקיי, אין אותה, סבבה. יש שם סקלטון, זהו. אוקיי. בוא נתחיל לשים טורצ'ס. טורצ'ס. סבבה. אוקיי, יש לי 36. שים במקומות רנדומליים. אוקיי, אז תביא קצת. מה אין לך קור? לא, יש לי, נכון. אוקיי, שמש בחלק. הכנתי 12 טורצ'ים. אנחנו קרובים לבורדר, אז צריכים לשים לב. צריך להיזהר בכל מקום. אני עדיין רואה את הסקלטון שם, עזוב, עדיף שלא. כן, אוי. סתם להסתכן. אבל אני רואה איירון, לא זה לא איירון, לא אני מושג מה זה. הנה, רגע, מה יש כאן למטה? יש משהו? זה היה איירון נאבין. אתה יודע מה, אני אלך מפה? זהירות. כן. וואי, יש פה פי. שבעה עשרה שחקנים. או, הנה סקייטון. אוקיי, אוקיי, תן לי לעשות את זה. בוא, לא, אל תחשוב למטה, זה לא היה חכם. לא, תראה, תראה. פשוט ככה. או, הנה. אוקיי, הוא מתקרב. הוא לא יכול להרביץ לי. אני מאחוריך. זו זו זו! אוי, לא יכולתי לחסום. זהו. מת. או, קשת! וואו! מעולה! אוקיי, נקי, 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 נקי. לקחת את הקשת, סבבה? כן, כן. טוב, זה לא היה שווה את זה. לא פה. כן, בכלל לא היה שווה כולה כול. אומייגאד. טוב, בוא נראה במערה פה, אם יש משהו. אז נעשה כבר סטריט מיינינג? כן, נראה לי זה האופציה הכי טובה שיש לנו כרגע. כן. טוב, אני לא רואה פה שום איירון בשום מקום, אז נראה לי שסטריט מיינינג. אבל תראה, הגובה הכי טוב לחצוב בו זה 11. ואנחנו עכשיו ב-66, מה שלא טוב. כן, אפשר לרדת בשיטה שאתה עומד על כאילו שני בלוקים. כן, עושה ב-1-1-1-1. כן, אז בוא נעשה את זה. אני לידך. לא, לא, לך כאילו שיהיה בינינו קיר, בדיוק. אוקיי. ותחסום מעליך. סבבה. איירון, לטס גו. איירון. או, יהיה לו טרטר כבר אינצ'אנטר. וואו. שי? וואי. עם אלה. כן, וואי. לדעתי לא אמור להיות בלבל הזה לבה, אבל יכול להיות שיש מערות מתחתנו, אז אם נחצור וניפול אז... כן. אני 21 איירון, זה עוד שנייה מספיק לפול איירון. אני עכשיו... זה אתה פה? 10. כן. או, מה זה, מנהרה מצאת? לא. לא, איירון היה כאן. תחצור עם שיפט, אולי אם מישהו יהיה קרוב. כן, ברור, ברור. אוקיי, עוד קול. טוב, חוזרים עד 11? כן. בתקווה למצוא מנהרה. כן. מערה, מנהרה. אוי, יצא דיימונדס. אוי. אוי, שלי עוד שנייה נשבר פיקקס. אוקיי, אני אכין פה אחד. אולי תכנון לכם גם בלי בדרך? כן, בא. אתה קרוב אליי? אוי, נשבר לי. אוקיי, אני בא. טוב, אני מחכה לך. היי. אוקיי, כך. אוקיי, קשת, אבל יש לה רק 25 דורבליטי. לא נורא. טוב, 25 חלצים. עדי כבר שיהיה לנו 25 חלצים. כן. תראה, יש לנו הרבה פדרס. 29, וואי. יש 25 פדרס? מה? יש 2. כאילו, תהיה מודע, כאילו אם אתה חופר בלוק, יכול להיות שאתה... או, שקט. תחפור. שמעתי מים. יש פה מים, רגע. אני מגביר את הסאונד, חכה. גם אני. שמעתי מים לשנייה, נלך על הריסק ואחפור פה.
כי אם זה מערה זה בגובה. מים, מים, בטוח, בטוח, בוא לפה. יש פה מים, בוא, בוא, בוא. דיברת לי. אני מנמיך שנייה. או, סקלטון גם אני שומע. אתה רואה אותי? אני גובה 16? נייס. יש פה מים בטוח. כן, כן, אני שומע את זה. נזהר. זה מעלינו לדעתי. לדעתי זה ממש פה כאילו, או למעלה יותר. תחפור כאילו, תחפור מסביב. לא, אנחנו מתרחקים. או איירון, אבל תחפור מסביב. לדעתי זה למעלה. או איירון. תחפור, תחפור. כן, כן. זה ממש כאן. לא, כאן מתרחקים. שומע סקלטון גם, וואי. הנה, רבין, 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 רבין. לא ניכנס עדיין, לא ניכנס עדיין. בוא נחמם פה את כל האיירון שמצאנו. סבבה, תן לו רמז לך. כך, רגע, בוא נעשה פה זה. אזור קטן. נייס. 1, 2, 1, 2. אוקיי, 28 איירון. יש לי 11. אז תביא לי הכל, אני אחלק. אוי, שמתי פה חלק אותנו רואים. אוקיי. אני אקח. אתה רוצה גם את הכל? את הכל. אוקיי, איש הכל. 4, אוקיי. וקרפטינג טייבל אני אשים פה. 1, 2. שמת גם קרפטינג טייבל. מעולה. אוקיי, אז כמה יש לך, איירון? נראה לי יש פה איזה 40 או משהו, די טוב. אוקיי, אז נראה לי קודם כל צריך חרבות, ואז ארמור, לא? דווקא לדעתי ארמור, כי ארמור אנחנו מקבלים דמג בקלות. נחכה קצת. יש לך הרבה אוכל? כי אין לי כמעט... יש לי עוד הרבה, יש לי עוד הרבה לחמם. אני אכין אותה נורים. סבבה. או, זומבי, סקלטון. זה פה? לא. אוקיי. 1, 2. אוקיי, מעולה. הכל מתחמם. עושים פה את הלפיד נחמד. להכין לעצמי פול איירון קודם? כן, אתה יכול. יהיה לנו בטוח כאילו, פול איירון לכל אחד. אז זה לא משנה, אוקיי. יש הרבה איירון. כן. או אנדרמן אני שומע. או פול איירון. כן. טוב, אני אכין לי או שתכין לי? אין לי מה שתכין, כאילו, הכל בסדר. בואו, לא צריך נכון, לא. או שיט. שיש פייט. הרמות מאוד טובות. יש הרבה מובים. כן, אני שומע את זה. אופס, אני אקח את האיירון. כך. יהיה לך מספיק? יהיה לי כמעט מספיק לדעתי. אוקיי, אני בלי חרב. טוב, אני יש לי ש... מה נשאר לי? מסיים ונעליים. נעליים. אתה צריך אוכל? הכי פליפה זה שאתה מכין. אחרי שכבר יש לך. כן, ממש. טוב, נראה לי... לא, אין לי מספיק איירון. נגמר איירון. יש לי רק עוד 4 ואני צריך 6. לא, אני צריך... 7. באמת? וואי. כן. אז עוד 3, כאילו. כן. אוקיי, אז קח את כל התנורים אם הם גמרו. אני אקח, יש לי... יש לי עוד פליפה וזה בינתיים. בוא נעשה את זה בזהירות. נחכה לך, נראה מלא איירון, נאסף 5 פה שנייה. אוקיי, לאו ערבין, אחלה, מלא דיימונדס. כאילו, אני לא רואה, אני לא רואה, אבל סיכוי גדול. הרבה איירון, אבל הרבה הם רבים. הסקלטון למעלה, זומבי, לא יכול לראות אותה. או, סקלטון למטה, וואי, עוד שנייה, רבי זוז, זוז. אוקיי, אתה יודע מה נעשה? בוא נעלה למעלה. אוקיי. סבבה. טוב, תעשה ככה איך שאני אעשה. זהו שלא יפול לך גבר, אתה חופר שתי בלוקים לצד, ואז חופר למעלה. או, אמרלד. כן, אני למעלה, אני למעלה. שים פה לפידים. רגע, אמרלד אי אפשר לטוב עם סטורן, נכון? לא. אוקיי, נייס. או, כמה איירון. סוויט איירון. כן, ואמרלד וקול ו... עושה פה חסימה יפה. אני לוקח קצת את הקול בינתיים. כן, חסמתי את המובים. אנחנו צריכים, תביא לי את האיירון. אין לי איירון. אוקיי, אני אכתוב פה. תשים את התנורים. פה? תודה לה. כן, תחצוב
תחצוב את מה שאתה מתבשל, כאילו, זה הקטע. אוקיי, אני אחלק את הכל, יש לי רק 4 כל. אוקיי, קח הכל. ניקח עוד קצת איירון בדרך. או, יופי, הזומבי לא יכול לעבור בקיר, איזה יופי. או, סקלטון ראה אותנו נראה לי. הוא זרק את הכל. הוא עליך נראה לי. תבדוק. לא. לא? לא. בטוח, תבדוק בכל האינבנטורי, הוא לא שם? כן, אין לי כל. זרקתי לך 40 קול והוא לא אצלי בטוח. אוי, שיט. לא, הוא לא אצלי. וואו, זה עשה דיספאון. איך? לא יודע, כנראה זרקתי בול שזה עשה דיספאון, כאילו, וואי. 40 קול, טוב, ראיתי פה למטה. טוב, יש כאן מובים? או יש כאן זומבי? אתה בטוח שאין לך, כן? כאילו, אני... כן, חשוב, בדקתי. חשוב. טוב, אני ראיתי בסטריפ מיינים שעשינו לאישה למעלה. קול. תחמם את ה-MMS, יש לנו הרבה עץ. Okay. לא, ויש פה דברים שלא עשו דיספון. מוזר, אני לא יודע, הסתכלתי, אין עליי קול. לא יכול להיות שזה. בתוך בלוק או משהו. אין לי מושג. מי מת? אה, דיימונדס. אוקיי. אנחנו חייבים דיימונדס. יכול להיות שזרקתי באחד ה... הנה, 42 קול. שמת את זה בטעות נראה לי. איפה? הנה, הבאתי לך. זה היה בתוך אחד התנורים. אוקיי, לא נראה. סבבה. אז אני אחלק על זה. יש פה מלא מובים. אנדרמן, זה הכי מפחיד אותי. בייבי זומבי למטה. סקלטון למטה. אוקיי, אני אחשוף את האיירון בצד. ציר עשי כפול איירון מהר. טוב. אני כבר כפול איירון, אנחנו צריכים רק... דיימונדס. כן, דיימונדס. חשוב, יש כאן מלא... סקלטון למטה. כן. אוקיי, יש לי עוד קצת איירון. טוב, יש לי עליי איירון אחד. אוקיי, נשים פה. טוב, קח את זה. די. מה הבאת לי? איירון. אוקיי. וואי, יש שם. אני אכין לשני לחרבות. יש שם סקלטון. כן. או, זהר, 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 זהר. מה, מה, מה? מה? הסקלטון עושה לנו טרקץ. אה, אני רואה. אוי! לא! מה, לא, לא, הוריד, הוריד לי חסי לב, בסדר. אוקיי, כך. שיט. תודה. אני לא... ב-5 דיגמל הוא עושה לי כאילו סאגל של ספרינט ושיפט וזה. כאילו, באתי לעלות פתאום אני לא... פתאום אני... אוקיי, לא נורא. אוקיי. אם נמצא הרבה גולד, אז הכל יהיה בסדר. בוא נראה. המצב. אוקיי, רואה אותנו. כן. צריכים לרדת... אוי, יש כל כך הרבה מובים. כן. טוב, זה יורד. אז אני יורד למטה לאט לאט. טוב, אני יורד לאט לך. טוב, אנחנו בגובה 22. טוב, אתה רוצה לעשות סטריפ הכי בטוח, סטריפ מיינינג ב-11? אתה בטוח, יש פה לאו ערבים, סיכוי מאוד גבוה לדיימונדס. אין לי גם סיכוי מאוד גבוה למות. טוב, איפה אתה? אני פה קצת ירד סון. אני אכין לי כבר איירון פיקקס, כי אין לנו מה לעשות עוד. איירון יש לי? כן, יש לי איירון סון. אוקיי, קח פה את הדיים. אתה... רד סון. דיימונדס. מה היה זה רמות סון? רמות. אה. אוי, שיט, רגע. נכין לו טורצ'ים? אני קול. לא, לא. הנה, יש פה קול. בסדר, אני אביא לך 20. כל הכל, סליחה, כן. אמור להיות פה לאו ערבים, אז אני אעשה פה חיפוש. או, עוד איירון אנחנו צריכים? טוב, ניקח. לאנוויל צריך. עוד נגמר פרק. או, בייבי זומבי, שומע. בייבי זומבי? כן. אוי, לא טוב. טוב, אנחנו חייבים דיימונדס. כן, ממש חשוב. אין לנו לזר גם. אני שומע מלא מובים. איפה לאו ערבים? למטה? אני שומע בייבי זומבי. לא, זה מעלינו בדיוק. זה למעלה. הנה, צריך להסתכל. יש כאן מים שנופנים מהתקרה.
למעלה לא כזה יש מים. כן, אוקיי. הנה. אז יש לי רעון. נלך. או, גולד, היי! וואי, איזה אקסרי אני. כמה יש כאן? שש, בסדר? אוקיי, סבבה. עושים פה איזה לפיד נחמד. נלך מסביב, ואז נבוא מצד אחר. או, אמרלד. נייס. אני חושב שזה לא כזה עוזר חוץ מ-XP. אם יהיה לנו וילג'רים בעצם, אז... כן, עושה איזה עסקאות מטורפות. כמו אני שומע לבא. עושה פה את זה. אם זה לא מעלינו, אז יהיה פה. What the heck? Where is it? אה. אה, פזירות. אפשר להסתכל מלמטה. זר. שלא תדבע. אוקיי. נסתכל יותר מלמעלה ועד הזומבי לא יכול לתקוף אותנו. זר סקלטון, אני רואה גולד. אני לא רואה דיימונדס. זר רואה אותנו. אני אומר נלך עליו חזק. ביחד שנינו. על הסקלטון? כן, אני שומע סקלטון זומבי, בייבי זומבי. הוא פה ממש ממול, אוקיי? רגע, תן לי לבדוק אם... או, הוא ראה אותי. אוקיי, רד. רד לפה. רגע, אתה רוצה להכין קצים אולי? למה צריך? לא, זה בכללי. אוקיי. אז אתה יודע מה, אם... הנה, קח שתי חצים. אם אתה רואה פתאום איזה סקלטון למעלה שיורה עלינו ואי אפשר לעצור אותו, אז אתה יורה עליו רק במצב הזה. אוקיי. ואפשר להכין עוד חצים. רגע, יש לי רק... שתיים. יש לך... כמה פלינט יש לך? פלינט... אין לי. אוקיי. קח עוד 8 חצים. טוב. זה למצב חירום. מוכן? כן. או. סע. מת. נייס. זה עוזר לא ליפול פה. אוקיי, סבב, יש לנו מלא, אוקיי, יש למעלה סקלטון, הוא לא עשה לי טארגט. אני רוצה, תביא את השלוש איירון שנתתי לך בטעות. אני אקח מים, אשים את המים על הלבה ויהיה בסדר. שלוש איירון. תודה. כן, כן, צודק. אוקיי, יש לנו טיפה איירון, אני לוקח אותו. כן, צריך... בואי, צריך ממש להיזהר. כן. אנדרמן, שומע. אוי, אנדרמן. כאילו יש טריק שאתה כזה מתחת לשתי בלוקים, ואז הוא לא יכול לפגוע. כן, הוא לא יכול לבוא. כן. או, תודה רבה שתביתם חברים. אנחנו גמרנו את הפרק השני, נראה אתכם בפרק הבא. יאללה ביי.